929, מושג ישראלי מפרק התנ״ך היומי. מגיש, קובי עוז. כתב, דותן ארד. מיכה פרק ה', הנסיך והמשיח. מיכה המנבא שאת פלישת האשורים יעצרו שבעה רועים ושמונה נסיכי אדם. נסיך פירושו במקרא מלך, מושל, כמו מקבילתו בשפה האכדית, נסיקו. אפשר גם לפרשו מן השורש נסך, מפני שבעת הכתרתו נוסחים שמן על ראשו. לפי זה, המילה נסיך מקבילה לגמרי למילה משיח, מי שנמשך בשמן. הדימוי של שבעת הרועים ושמונת הנסיכים שימש את הפייטן אברהם בן יצחק טאוויל לתיאור זמן הגאולה. בירושלים ובכל עריהם, מלכיהם ושריהם, יהיו אומניהם, בכל מעבידיהם, יהיו עובדיהם, יקומון נסיכיהם ושבעה רועיהם. פיוט זה נכנס למחזור התפילה של יהודי לוב, ונאמר במהלך הסליחות בחודש אלול. הם. <אח>